סלם, ריקוד מעגל שלי, שרים איבן דליר. יש לנו שלושה חלקים, אנחנו מתחילים חלק ראשון ימין על קו המעגל, אני מדגים, אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, אנחנו עם הפנים החוצה, פתח לאחור, צ'ה צ'ה פנים פנימה, פתח לאחור. אנחנו מסיימים את זה בסיבוב ימין בארבע ספירות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בפעם השנייה, במקום סיבוב ימין, יש לנו סיום של ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע, וסוגרים עם ידיים למעלה. אני מראה את זה פעמיים, פעם אחת עם סיבוב, פעם אחת עם ריבוע, וגם מוסיף מחיות כף. ימין על הקו, אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, פתח לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, פתח לאחור, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע. חוזר שנית, שלוש, ארבע. צ'ה צ'ה צ'ה, מחיאה נמוכה. צ'ה צ'ה צ'ה, מחיאה גבוהה, ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע, ועצור, עם ידיים למעלה. החלק השני, אנחנו עם הידיים למעלה, ואנחנו רוקעים ברגל ימין. יש לנו דרוך, דרוך, צעדה תימנית בימין. שמאל, שמאל, צעדה תימנית בשמאל. אנחנו נכנסים פנימה, צעדות תימניות תוך כדי התקדמות. יש לנו הצידה ולפנים, הצידה ולפנים, חצי פנייה בארבע ספירות, עם ארבע מחיות. אותו דבר חוזר כשאנחנו עם הפנים החוצה. ימין, ימין, צעדה תימנית. שמאל, שמאל, צעדה תימנית. הצידה ולפנים, הצידה ולפנים, ימינה, שתיים, שלוש, ארבע. נכנסים ויוצאים באותה רגל. אנחנו בחלק השלישי והאחרון. החלק השלישי הוא מצד לצד, אנחנו נעים ימינה ושמאלה, ויש לנו איזשהו משחק עם אלכסונים, אני אראה את זה מול המצלמה. אנחנו מתחילים ימין אלכסון לתוך המעגל, יש לי דרוך על ימין, נטר על ימין וצ'אצ'ה בשמאל. בעצם הגעתי למרכז דרך אלכסון. אני מפנה את הגב לאלכסון בצד השני ואני יוצא החוצה. שני צעדים אחורה וצעדה תימנית. זה כמעט מצד לצד, אבל תוך כדי אנחנו נכנסים ויוצאים, מציירים מין משולש. אני נכנס שוב למרכז באלכסון, שמאל, נטר וצ'אצ'ה צ'ה, חוזר אלכסון שני שני צעדים וצעדה תימנית. אני מראה את זה פעם אחת ברצף עם האלכסונים, ימין, נטר, צ'אצ'ה צ'ה, החוצה שתיים, צעדה תימנית. חוזר שנית בשמאל, צ'אצ'ה, אחת, שתיים, צעדה תימנית. כל החלק הזה אנחנו תמיד עם פנים למרכז, אנחנו לא מסתובבים החוצה. סוף החלק, צ'אצ'ה צ'ה על הקו, צ'אצ'ה צ'ה, הצידה לאחור למרכז, צ'אצ'ה, כפיפה גבוה, משקל, ועוד כפיפה עם חמסות בגובה הגוף, ואנחנו מדלגים אחורה, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אני מראה פעם אחת ברצף את כל החלק האחרון, דרוך נטר, צ'אצ'ה צ'ה, אחורה, שתיים, צעדה תימנית, דרוך נטר, צ'אצ'ה צ'ה, אחורה, שתיים, צעדה תימנית, צ'אצ'ה על הקו, פנימה לאחור, צ'אצ'ה צ'ה, כפיפה, משקל, כפיפה, דלג, דלג והתחלה, אחת לפנים, אחת לאחור, והריקוד חוזר פעם שנייה, סלם. כמוני כולם פה תודה לאל פה לא תופס את הבאסה לא משנה מה בא ואיך אהבת חינם במסה שתמיד רק נחייך תרימו כוס למרוקאי עוד אחת לתימני אשכנזיות טריפולטאי והדוקטור פולני תרימו עוד יותר ידיים מנתניה עד הג'יר ישראלים זה עם שמח ועכשיו כולם לשיר سلام ويا لحقيقه بالمدينه نشير خزاك يلا بنسمح بكل ثانيه اكل مكتوب كفاره جام ام لو اكل موفان بوير سمح بك تو كحل لبان
תרימו כוס למרוקאי, עוד אחת לתימני, אשכנזיות ריפולטאי ועד דוקטור פולני. תרימו עוד יותר ידיים, מנתניה עד אנג'י, ישראלים זה אף שמח, ועכשיו כולם לשיר. או, כולם שרים סלם.